לפני 4 שנים בערך, כשהקמנו את החברה, אז באו ואמרו לי, תקשיב, יש דבר כזה חדש, פינופס, כאילו, היה דבופס, היה סקיוריטי, היה קלאוד, אז יש עכשיו הדבר החדש, זה פינופס. לא היה לי מושג על מה מדברים. אנשים פיננסיים בעולם הטכנולוגי, מה הקשר? בסדר, גם היום אנשים פיננסיים קונים שרתים, מה הדרמה? ובאמת אני חושב שאני לא היחיד שלא הכרתי, אם היינו עושים את הכנס הזה לפני 4 שנים, כנראה ש-90% מהאנשים לא היו פה, כי הם היו חושבים שזה לאנשי פיננסיים שסיימו עכשיו כלכלה. כבר דיברתי עם כמה, אני יודע שיש פה כמה כאלה, אבל אני לא הייתי מגיע. ומדהים לראות מה קרה בשנים האחרונות, זה, אגב, זה לא רק קשור למה שקורה במצב הכלכלי בכלל בעולם, אלא זה גם קרה לפני, גם כשהיה פיק מאוד גדול של גיוסים, והיה במרכאות כסף בשפע, עדיין העולם של הפינופס צבר המון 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 תאוצה, וזה מאוד יפה לראות איך זה הפך להיות ממש תורה בפני עצמה, כלומר זה לא מישהו שבונה אקסל או דשבורד ושמראה כמה הוצאתי על הוצאות הענן שלי, או איפה אני יכול להתייעל, אלא יש ממש מתודולוגיה מאוד גדולה, יש עמותות שקמו בשביל לתמוך את הדבר הזה, יש חברות שקמו בשביל לתמוך את הדבר הזה, רק לאחרונה היינו בכנסים של AWS, של גוגל, של אג'ור, וראינו את כמות החברות שמציעות שירותים בעולם הזה, זה רק מראה לאיפה הגענו. עכשיו, צריך להבין, לכנס הזה אנחנו תכננו שירשמו 30 אנשים, אתם יכולים לשאול את לירון פה, כשבאתי לבדוק, אמרתי, אוקיי, נכנסים פה 30 כיסאות, הכל בסדר. הוצאנו פרסום, אחרי שבועיים, 200 אנשים נרשמו. 200 אנשים נרשמו, יש פה לדעתי סדר גודל של 50-60, זה רק מראה כמה בז נהיה בדבר הזה. והרבה הרבה הודות לשלושת החבר'ה שיושבים פה, שתכף אתם תכירו אותם, משלושת העננים המובילים, שמצד אחד צריך להבין, יש, קורה פה משהו מיוחד. א', אנחנו מרגישים שהעננים, שהוונדורים, שהספקים הולכים ומשקיעים הרבה הרבה יותר בעולמות של הפינופס, כי הם מבינים שזה מה שנכון לכולנו פה, זאת אומרת לכולנו כמשתמשים, כמשתמשי ענן, אבל הדבר אולי קצת יותר גדול שקורה, אני לא חושב שמישהו מאיתנו פה היה באיזשהו כנס, שהופיעו בו גם גוגל, גם AWS וגם Azure ביחד, אגב אני מכיר כל אחד מהאנשים פה שהם מקסימים ותותחים, אני לא חושב שזה קרה הרבה, ובאמת הצלחנו לעשות את זה גם בעזרת הפתיחות שנהייתה בצד היום של העננים, אז אני מאוד מאוד פרגן לחבר'ה פה שהגיעו להרצות. למי מכם שראה את האג'נדה, אז באמת תהיה הרצאה של כל אחד מהוונדורים, לאחר מכן אנחנו נעשה איזשהו פאנל קטן עם 3 נציגים שתראו בהמשך, תרגישו חופשי לשאול שאלות, זה המקום, המטרה היא פה לייצר שיח, כנראה שאף אחד פה לא יצא עם איזה נורה שנדלקה לו ואומר, זהו מעכשיו אני all in בפינופס, זאת לא המטרה, אלא לייצר שיח, להבין מה קורה, מה החידושים, לאיפה אנחנו הולכים, מה הולך לקרות בשנים הבאות בעולם הזה של הפינופס. אם כל אחד צריך משהו, התייעצות, שאלה, תרגישו חופשי לתפוס אותנו לאחר מכן, תרגישו חופשי להפריע לאנשים פה, אין להם הרבה זמן, יש להם רק 30 דקות, כי לא רצינו לתקוע אתכם פה עד 9, אבל בחצי שעה הזאת תרגישו חופשי להתפרץ, ואנחנו כמובן פה, כל הצוות של קלאוטים פה עם החולצות מאחורה ועם השרשראות, תרגישו חופשי לתפוס אותנו. תודה רבה לכולכם שבאתם, שיהיה לנו המון המון בהצלחה היום, ותהנו. אז אני ורד פליס, אני כבר 1.5 שנה במייקרוסופט, אני ATS, Account Technology Strategist במייקרוסופט, למעשה כל שנה ביולי מתחילה שנה פיסקלית חדשה, ויש מהפכות, אז כרגע התפקיד שלי השתנה, הורידו לי את ה-A, עכשיו אני רק TS, לא ATS, וזה מייקרוסופט כל שנה יש שינויים, אבל בגדול, בפועל מה שאני עושה עם הלקוחות, עובדת עם לקוחות שהם סטארט-אפים, מה שנקרא אצלנו דיג'יטל נייטיב, סטארט-אפים שהם כבר בשלים, יש להם כבר איזשהו מוצר SaaS שרץ על האז'ור, לרוב גם רצים על עננים אחרים, אז אנחנו לגמרי מכירים את העולם המולטי-קלאוד גם, הרים לו. תודה. ומה שאני עושה איתם, אני רואה את עצמי סוג של אקסטנשן של הלקוחות בתוך מייקרוסופט, ועוזרת להם end-to-end, בעצם להביא את הפתרון שלהם לבשלות מלאה על אז'ור. לפני זה הייתי למעשה בחברה דויט, שהיא שותף של GCP ו-AWS, לא יודעת אם אתם מכירים, שם עשיתי גם כן תפקיד מאוד מאוד דומה, ולפני כן הייתי בכלל מתכנתת וראש צוות פיתוח בחברות כאלה ואחרות, אז אני באה ככה מהעולם הטכנולוגי, יותר אפליקטיבי, פחות תשתיות, אבל לאט לאט נכנסתי גם לעולם התשתיות, כי בסוף ענן זה הרבה בעצם אינסטלציה, נכון שיש גם פתרונות SaaS, אבל זה הרבה אינסטלציה שצריך להכיר. הצלחתי. אוקיי, אז אני רוצה קצת לספר, אני לא מסתירה, נכון? איך מייקרוסופט רואה את עולם ה-Cost Optimization, FinOps, Financial Engineering, you name it, לא יודעת, יש מלא שמות לאחרונה שצצים בשנים האחרונות. אז קודם כל, מבחינתנו, איך שאנחנו רואים את זה במייקרוסופט, זה קודם כל, אחריות היא הלקוח, הלקוח במרכז.
כלומר, הלקוח לא יכול לבוא ולהגיד לוונדור, תשמי מייקרוסופט, הפתרון, השירות שלכם מאוד מאוד יקר, עולה לי מלא כסף, זה לא משתלם, זה כן משתלם, תנו לי קרדיטים, קודם כל, אתם צריכים להיות מודעים, בתור לקוח, מה קורה אצלכם בסביבה, איך הפתרון שלכם נראה, איך הוא בנוי, האם הוא לפי ה-best practices, האם אתם עובדים לפי מתודולוגיות נכונות של FinOps, ובכלל, מבחינתנו, חשוב מאוד שיהיה owner אצל הלקוח, שמשתלט על החיה הזו, שנקרא ענן. זה בקלות יוצא בשליטה, עלויות יכולות להגיע לעלות מטורפות, יש לי לקוח שאני נתנו, לא חסמו את גישה לסטורג', ואחד הזה של, אחד העובדים הוריד איזשהו דרך טורנטים וכאלה, לא יודעת, מלא כמות מטורפות של וידאו, וזה גם כמה אלפי דולרים ביום, פתאום זיהו איזה אנומליה. כלומר, קשה מאוד לשלוט וצריך לוודא שאנחנו עובדים לפי כללי הגוורננס הנכונים. אז קודם כל הלקוח, אחריות של הלקוח. עכשיו, אנחנו כמובן עוטפים את הלקוח מהמון המון זוויות ואנחנו נפרט. אז קודם כל מייקרוסופט, במייקרוסופט קודם כל יש אותי, כמו שסיפרתי, שאני פוקל פוינט טכנולוגי ללקוחות שלנו, עוזרת להם end to end על מה בסביבה שלהם באז'ור. אני לא לבד, יש איתי צוות של ארכיטקטים, שלאחרונה גם חלקם מתמחים בפינופס. יש לנו במסגרת, אם לקוחות יש להם unified support לצורך העניין, אז יש לנו גם כל מיני assessmentים של פינופס, שבסופו של התהליך לקוח יכול לבוא ולקבל רשימה של בעצם פערים, שאם הוא יממש אותם, תיאורטית הוא יכול לחסוך עלויות, כמובן לממש זה לא כל כך קל, כי בפעמים זה שינויים טכנולוגיים, שינויים ארכיטקטוניים, שאתם יודעים מה זה, לא קל להחליף גלגלים תוך כדי נסיעה, אבל למייקרוסופט יש המון המון כלים, אני תכף גם יראה עוד, בעצם ההרצאה תהיה כולה על חידושים ודברים חדשים שנכנסו בחודשים האחרונים למייקרוסופט. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, זה הקומיוניטי שאני קצת אדבר על זה בהמשך, וכמובן הפרטנרים, יש לנו פה את CloudTeam, לא סתם, אנחנו מבחינתנו לא צריך להמציא את הגלגל חברים כל פעם מחדש, יש המון המון כלים מדהימים, איכותיים בעולמות הפינופס, אל תחששו, אל תפחדו, תנסו, תעשו איזשהו POC, תראו את ה-value, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש, אני רואה חברות, יש לי למשל לקוח, שהוא בנה מערכת לניטור עלויות הענן שלו, from scratch, והוא הביא איזשהו מישהו שיבנה לו את הקוד וזה, והבחור הפסיק לעבוד איתם, אין להם את הקוד עכשיו, והם תלויים באיזושהי מערכת חיצור, שהם בונים אותה, של מישהו שברח. אני חושבת שזה מיותר, כי יש באמת כלים, באמת ברמת בשלות כל כך טובה, אם זה ברמה של ויזואליזציה, אם זה ברמה של אופטימיזציה אפילו של הקוברנטיס, של קלאסטרים של הקוברנטיס, להבין הרי, utilization של הרי, savings plan, האם אתם בעצם מממשים, קודם כל הקוורייג' שלכם מספיק טוב, האם אתם מנצלים בעצם את מה שקניתם, זה דברים שחבל לעשות אותם לבד, אל תחששו לקנות מה שנקרא third parties, וכמובן אנחנו מאוד מעודדים להביא שותפים, אז אם יש פה סטארט-אפים בעולמות הפינופס, תדברו איתי, תעלו למרקט פלייס של אז'ור, יש לנו המון לקוחות שיש להם מה שנקרא מק, הסכם מק, שזה המקבילה של AWS שנקראת EDP, ולמעשה לקוחות שיש להם מק, זאת אומרת התחייבות למייקרוסופט לצרוך כך וכך שירותי ענן, הם יכולים לרכוש את ה-third party הזה לדרך המרקט פלייס, ואז זה נספר להם כנגד ההתחייבות. אז באמת שווה, אם יש פה סטארט-אפים, תדברו איתי, אני אשמח לעזור לכם ללוות אתכם, תעלו למרקט פלייס שלנו, ואני רוצה להציע ללקוחות שלי כמה שיותר, להוריד להם את העלויות ענן, זה KPI שהוא מאוד מאוד חשוב לנו בתור מייקרוסופט. אז באמת אם דיברנו על הקומיוניטי, אז אחת ההכרזות הגדולות לאחרונה, שהייתה באזור פברואר, אם אני לא טועה, מייקרוסופט בעצם היא שותף, שותף מאוד משמעותי בתוך הפינופס פאונדיישן, מישהו מכיר את הפאונדיישן הזה? בודדים. אז בעצם מה שפינופס פאונדיישן מתיימרים לעשות זה בעצם לייצר את הפרמורק, לייצר את השפה המשותפת בעולם הפינופס, את המתודולוגיות, את ה-best practices וליישר קו בין כולם, אוקיי? כרגע בוא נגיד, בשנים האחרונות ככה כל אחד הלך לכיוון אחר, ויש פה איזשהו רצון להביא את כל השחקנים הגדולים בשוק, ולייצר איזשהו best practice ומתודולוגיה שכולם יוכלו לפעול על פיה ולחסוך. אז למעשה, מה זה בכלל אומר שמייקרוסופט היא חלק בעצם מהפינופס פאונדיישן? אז קודם כל, אחת המשימות החשובות זה לייצר את הספקס,
אוקיי? את הספסיפיקיישנס ואת הבסט פרקטיסס בתחום, ושמייקרוסופט גם תיתן את הטון שלה מתוך הניסיון שלה, מתוך השירותים שלה והייחודיות שלה, לשים גם כן את הטון שלה ואת הגוון שלה. כמובן כל הגיידנס, הנחיות כאלה ואחרות, חשוב שהם, לעשות איזשהו ישור קו, לשפר, אנחנו רוצים בעצמנו לשפר את המוצרים שלנו ואת השירותים שלנו, על ידי בעצם למידה בעצמנו מעולמות הפינופס פאונדיישן, האנשים שיושבים שם ויש להם ניסיון מטורף בתחום הזה של הפינופס, שמייקרוסופט, אם נודע על האמת, קצת נכנסה באיחור לתחום הזה. כמובן כל עולמות הטריינינג והסרטיפיקיישנס, כבר עכשיו עובדים על סרטיפיקיישנס, יש מצב שכבר הסרטיפיקיישנס של מייקרוסופט עולמות הפינופס כבר יצא, אני לא בדקתי, אבל אני כן יודעת שזה בעבודה, וכמובן לתרום חזרה לקומיוניטי, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז עוד הכרזה נוספת, אם ככה הבנו איך מייקרוסופט מנסה לפחות לתרום לקומיוניטי של של הפינופס, אז בטח תגידו, מה הרעש הגדול, סייבינגס פלן, משהו שקיים כבר 200 שנה בערך ב-AWS, זה דרך אגב, זה כבר נמצא ב-GCP, אני לא יודעת, יש כבר ספנד בייס CUD, או איך זה נקרא? יש את זה כבר? סבבה. אז שהייתי בדויט, לפני שנה וחצי, את זוכרת שעדיין חיכינו לזה, אז הנה זה יצא גם GCP, ברכות, וגם אצל Azure, יש סייבינגס פלן, באמת, אני לא יודעת אם אתם מכירים, מי יודע בכלל מה זה savings plan? אולי אני, כדאי שאני קצת אסביר. מי לא יודע? אוקיי, אז קצת לא יודעים, אז למעשה, מה שהוונדורים באים ואומרים, אנחנו למעשה, כשאתם רוצים עכשיו להריץ איזושהי מכונה על הענן, אתם משלמים לפי שעה, יכולים, אתה בתור לקוח, ואני הוונדור, אז אתה יכול להרים את המכונה, להוריד אותה, להרים אותה, להרים, בינתיים, אם אתה מוריד את המכונה, אני יכולה אולי לתת אותה למישהו אחר, אין לי ודאות, זאת אומרת, אתה משלם לי לפי שעה, אז אני מכניסה בקלקולציה שלי, בעצם את העובדה שיש מצב שאתה לא תשתמש בכל הזמן, אני בעצם, אם לצורך העניין מכונה יכולה לרוץ סתם 24 שעות, יש מצב שאתה תשלם לי רק על שעה, תרים אותה רק שעה, ואז היא אומרת לנו, ללקוחות, תקשיבו, אם אתם תתחייבו לי, שהמכונה הזו תהיה למעלה נניח שנה, כלומר לנו בתור ונדור יש ודאות, ודאות כלכלית שהמכונה הזאת תרוץ במשך שנה, אני מוכנה להוריד את המחיר. קצת לא, כמו לקנות בסיטונאות, נכון? אנחנו מכירים את זה. דברים מהרכש הרגיל. אז למעשה מה שמייקרוסופט באה ואומרת, וגם הוונדורים האחרים, כולם פה מיישרים קו בעניין הזה, יש כמה כלים, או שאתה מתחייב ואתה אומר, אוקיי, אני רוכש עכשיו מה שנקרא reservations, של לצורך העניין מכונה מסוימת, אני אומר לוונדור, אני צריך את המכונה מהסוג הזה, בריג'ן הזה, נראה לי, נכון? בריג'ן, תעזור לי, רן, אין איזה משהו, אתה ממש מתחייב ספציפית למכונה, ואתה משלם סכום מוזל. עוד אופציה, מה שנקרא Azure Savings Plan, Azure Savings Plan, אתה לא אומר אני מתחייב למכונה ספציפית, אני מתחייב לך מייקרוסופט, שאני יריץ קומפיוט כל שעה, בשווי לצורך העניין של $5. אז מה שזה נותן, זה נותן ביטחון לוונדורים, שהולך להיות שימוש קבוע בשנה או בשלוש שנים הקרובות. אז בשביל, אם אתה לקוח שאתה יודע שאתה עכשיו הולך להריץ תורך העניין, 100 מכונות, אוקיי, בשנה הקרובה, אין לך טעם להשתמש בהם כ-on demand, שווה לך לעשות עליהם מה שנקרא reservations, או המקבילה שזה נקרא savings plan, באמת בשביל לחסוך בעלויות. עכשיו מה זה חיסכון? חיסכון יכול להיות בין 30%, 60%, 90% הנחה. אז אני לא יודעת אם פה יש מישהו שמשתמש בשירות הענן ועוד לא מכיר את זה, אז אני ממליצה לגמרי להתייעץ עם צוות של CloudTeam ואחרים, שיעזרו לכם עם עולמות ה-reservations וה-savings plan. אז מה שאני רוצה בסך הכל להגיד פה, שמייקרוסופט, הבשורה החדשה, שמייקרוסופט מיישרת קו, הוציאה את הכלי הזה שנקרא Azure Savings Plan, ועכשיו אתם יכולים בצורה די פשוטה, אם יש לכם כבר ארי, לא צריכים עכשיו לחכות עד שהוא יסתיים, אפשר לעשות בצורה די פשוטה exchange, זה ממש מלקוח שעשינו ביחד אקסצ'יינג', אמרתי לו אני אקח כמה קפצ'רים, היה לו הריים, הוא שינה והחליף לסייבינגס פלן הרלוונטי בצורה די נוחה. אז אין איזשהו הסל בהקשר הזה, מייקרוסופט נתנה מנגנון די פשוט. אז ממליצה לכולם, מי שיש לו Azure ויש לו reservations, תבחנו את Azure Savings Plan. עלות? לא, אין עלות. העלות היא, אתם צריכים לבדוק את ההנחות.
כי Azure Savings Plans, בגלל שזה נותן לכם הרבה יותר גמישות, אתם לא צריכים להתחייב למכונה ספציפית, בריג'ן ספציפי, אז זה מגולם במחיר, הגמישות הזו, וההנחות הן פחות אטרקטיביות מהרזרוויישנס, אבל זה תלוי מכונה, תלוי use case, שווה כאילו לבחון את זה, באמת, בגלל זה צריך את המומחים, יש כלים שנותנים לכם אפילו את ההמלצות האלה, ואומרים לכם, אם אתם עכשיו ב-RI וזה הסייבינגס שלכם, תעברו לסייבינגס פלן, זה יהיה הסייבינגס שלכם. ואתם עושים אחר כך את ההחלטה שלכם. יש לי לקוחות למשל שלא רוצים להתחייב עכשיו לשנה, או לא רוצים להתחייב, סליחה, לא רוצים להתחייב עכשיו לשלוש שנים, צורך העניין, רוצים להתחייב לפחות, אז בקיצור, יש פה המון המון שיקולים ששווה לקחת אותם בחשבון, ובשביל זה יש את ה... מה? זה עוד לא פה, אבל תישאר פה, אולי אני אפתח את זה. אז יש שאלות, אז תבדקו את זה, בסדר? אני בטוחה שהפרטנרים יעזרו לכם בעניין הזה די בקלות. עוד דבר שמייקרוסופט עובדת עליו והיא הוציאה לא מזמן, כמו שאמרתי, מייקרוסופט די נכנסה באיחור לתחום של הפינופס, אבל כשמייקרוסופט נכנסת למשהו, אז היא נכנסת עד הסוף, שם קוד OpenAI, אז נכנסה לפינופס ויש כמובן את יש דוקומנטציה חדשה, אני אשלח את הלינקים בסוף, אני פשוט אשתף את המצגת וכל הלינקים יהיו בפנים, אז שימו לב שהיא גם מיישרת קו בדוקומנטציה, יחד עם הפינופס פאונדיישן, עם כל השלבים שאנחנו מכירים, יש לי פה זה? כן. השלבים שאנחנו מכירים של הפינופס פאונדיישן, מי שיצא לו קצת לקרוא, יש את שלב הזחילה, ההליכה והריצה, שזה מתאר בעצם את השלבים שעוברת חברה, כשהיא נכנסת לתחום של הפינופס, בהתחלה זה מאוד מאוד קשה, מה שנקרא זוחלים, אחר כך, ומתחילים קצת להרגיש יותר בטוחים, עוברים מה שנקרא ל-walk, ואז כבר רצים על זה, והדברים כבר עובדים אוטומטית, ויש חיסכון, ואיפה שהיינו, זה לא איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. אז שווה לקרוא את הדוקומנטציה הזו, לראות איך מייקרוסופט בעצם ממליצה לעשות את הפינופס על הפלטפורמה שלה. דבר נוסף, זה עוד איזה פשור, משהו שהוא נחמד ששווה לכם כולכם להצטרף אליו, מי שיש לו יש לו ענן כאילו של אג'ור. זה מה שנקרא Azure Cost Management Labs, ה-Labs האלה למעשה ברגע שנרשמים, מקבלים פיצ'רים שיש ב-Cost Management, שהם Private Preview. מישהו מכיר את ה-Cost Management של Azure? סבבה, זה כלי מאוד מאוד חמוד, כן יש פה כמה שמרים ידיים, יש פה גם כמה מפורסמים, מהקהילה, רק אני מתלהבת, סבבה, אז כן, עושה פדיחות, עושה בושות, אז בעצם ה-Cost Management, Azure Cost Management, זה למעשה הכלי שלנו, או יותר נכון, של הלקוחות שלנו, לעשות חיתוכים ולראות מה קורה בסביבת הענן. יכולים נניח לעשות חיתוכים, איזה שירותים כרגע, כמה עולה לי כל שירות לצורך העניין, לפי חודש, כמה עולה לי לפי תיוגים מסוימים, כמה עולה לי לפי ריג'נים, עושים כל מיני חיתוכים, זה הכלים הרגילים שאנחנו מכירים, פשוט זה כלי שהוא built in, בתוך הפורטל של Azure, ואני ממש ממליצה לכולם להשתמש בו, כי זה כלי מקסים בעיניי וחמוד. מה שהם מאפשרים, הצוות הזה של ה-Cost Management, מציעים משהו שנקרא Labs, הם פותחים את זה לכולם דרך אגב, והם אומרים, חברים, אנחנו כל הזמן משחררים פיצ'רים חדשים ב-Cost Management, ותכלס זה לא איזה כלי פרודקשן, או לא יודעת מה, שלא עכשיו לא תאמצו עכשיו איזה Private Preview, נכון? כי אם זה עכשיו איזה Private Preview שלא יודעת של איזה מכונה, או איזה Storage, לא תססו לדחוף את זה לפרודקשן שלכם, אבל פה זה בסך הכל cost management, זה כלי של ויזואליות, שכל פעם משפרים אותו ומכניסים פיצ'רים חדשים, אני אשלח את הלינק, תירשמו לזה, ל-cost management labs, ופשוט אתם יכולים לעשות טוגל, ולהכניס את את הפיצ'רים החדשים שנכנסו, שהם עדיין ב-private preview, זה נראה ככה, ה-cost management labs, ברגע שאתם נכנסים דרך הלינק של ה-cost management labs, לטננט שלכם, אתם יכולים ללחוץ על הקישור ולראות ולפתוח פיצ'רים שעדיין עוד לא יצאו, הם private preview, למשל reservations utilization alert. אתם יכולים לפתוח את זה וברגע שהreservation שלכם הוא underutilized, אתם יכולים לקבל alert. אז יש פה כל מיני דברים שווה לעקוב אחריהם, אם אתם פינופסים, זה מה שנקרא cost management labs. שאלות? לא, זה אף פעם לא בריל טיים, כי הדאטה הוא לא בריל טיים. זה אף פעם לא בריל טיים. אוקיי? כל הכלים לדעתי לא בריל טיים. אז כשאני שאלתי את קבוצות המוצר, באמת, זו שאלה שתמיד עולה, אמרו לי שזה תלוי מוצר. אתה צודק, אבל לפחות תפסת את זה ולא עברו ארבעה ימים. נכון?
אבל כשאני שאלתי את ה-PG's, את השאלה הזו של באמת הזמן שעובר בין כמה זה רחוק מ-real time, אמרו שזה תלוי מוצר, יש מוצרים שהמידע זורם די מהר, יש מוצרים שזה לוקח יום יומיים, יש מוצרים שזה לוקח כאילו שעות, זה תלוי מוצר, זה מה שהם אמרו לי לפחות במייקרוסופט, קבוצות מוצר שאחראיות על על הדברים האלה. דרך אגב, באז'ור לב, הם גם מבקשים, אומרים, חברים, זה דרך ליצור איתנו קשר, לתקשר איתנו. אז אם יש פה כל מיני משפיענים בעולמות הפינופס, תתחברו לזה ותתנו להם בראש, תנו להם פידבקים. זה ממש, זה קשר ישיר לקבוצת מוצר שמפתחת את הקוסט מנג'מנט. אז יש דרך גם להשפיע בתור קהילה. כן, מי, כן. כמה זמן מייקרוסופט מעדכן דאטאביס של הקוסט? אז זה מה שאמרתי עכשיו, זה תלוי שירות. אוקיי, זה תלוי שירות, יש שירותים שהעדכון יכול לקחת יום יומיים, כאילו אתה רואה את זה יום אחורה נגיד, את הזה, זה לא, זה אף פעם לא בזמן אמת, זה אף פעם לא בזמן אמת, שאתה תיכנס. פעם נאמר על ידי אנשים מייקרוסופט שזה תוך 4 שעות יש כל פעם עדכון. אז זה לא לכל השירותים, חלק מהשירותים כן, חלק מהשירותים לא. אתה יודע את הנתונים האלה, כי זה חשוב מבחינת המעקב והנוצאות. כן, זה לא זמן אמת. מה שאני יודעת זה כמה, כן, זה סדר גודל של כמה שעות, אבל חלק מהשירותים זה יכול לקחת יותר. אני יכולה לשאול את קבוצת המוצר שוב, אם אתה רוצה ואני אחזור אליך. אפשר לקבל מידע, איזה שירות ותוך כמה זמן אתם מעדכנים, זה יהיה נקמה. כן, כשניסיתי לקבל ממש מספר, תתחייבו לי על מספר, כאילו תוך כמה זמן זה מתעדכן, הם אמרו לי שזה תלוי שירות. אבל אני יכולה לנסות להוציא אם יש משהו שהוא אופישיאל כזה רשמי, אבל תכלס, שאני שאלתי, זה אמרו לי שזה תלוי מוצר. יש מוצרים שזה לא 4 שעות. וזה נכון, באמת יש מוצרים שזה לוקח כמה שעות בלבד, אתה צודק. אבל ההתחייבות שלכם היא 24/7. מה זה אומר? זה היום. מה? היום, 24/7. מילים, הוא לא 24/7. 24/7. הבנתי. סבבה. לא הבנתי את הבדיחה. סבבה, אני קצת לוקח לי זמן. אוקיי, איפה אנחנו? אוקיי, והגענו מה שנקרא לגולת הכותרת, אי אפשר שאני נציגת מייקרוסופט תדבר על OpenAI, או יותר נכון על Generative AI, זה להזכיר OpenAI, למעשה כולם מכירים את מהפכת ה-Generative AI, מייקרוסופט השקיבה 11 מיליארד דולר על OpenAI, יש לה 49% במניות של OpenAI, שותף מרכזי, יש תאימות מוחלטת בין ה-APIs, Azure OpenAI לעומת ה-OpenAI הפאבליקי, כלומר השירות של OpenAI רץ בצורה זהה מבחינת ה-APIs מה שיש בחוץ, רק מה שמקבלים מה שנקרא OpenAI שהוא Enterprise Grade, מקבלים את ה-Security, מקבלים את ה-Regulations, מקבלים את ה-Compliance, כמו שאתם מצפים משירות שהוא Enterprise Grade, כלומר אתם יודעים שהדאטה שלכם הוא שלכם, הדאטה שלכם אתם יכולים להרים אותו בריג'ן של יורופ ולהיות תחת הרגולציות של יורופ, או להרים את ה-OpenAI בריג'ן של ארצות הברית ולהיות ברגולציות של ארצות הברית, אז זה סופר חשוב ללקוחות שלנו, יש לנו המון לקוחות שיש להם מה שנקרא לקוחות שהם בנקים וכו, אם זה עולמות ה-FSI, מאוד מאוד, זה דברים, ניואנסים שמאוד חשובים להם, אז יש את האפשרות הזו, וכמובן מייקרוסופט לוקחת את ה-OpenAI ומשתמשת בו בעצמה, את ה-Generative AI, היא למעשה הכניסה אותו כמעט לכל השירותים שלנו, שירותי הסאס שלנו, והיא מנסה למעשה לשפר ולייעל את העבודה של כולנו, ובהקשר הזה של cost management שדיברנו, היא התחילה, אני חושבת שזה התחיל במאי, נכנסו לקוחות בודדים ולאט לאט נכנסים עוד ועוד לקוחות, מה שנקרא ל-AI powered functionality in cost management. אז בואו נראה איך זה נראה, אם יעבוד לנו עכשיו זה ה-Q. Microsoft Cost Management is a tool that helps you manage your cloud spend with confidence by helping you understand your costs, analyze trends, and optimize your cloud investments. Now, with AI-powered functionality available for private preview starting May 23rd of 2023, get quick analysis, insights, and recommendations, and find an easier way to understand, analyze, manage, and forecast your cloud costs and bills. Say you're looking to understand your recent Azure costs, so you open Microsoft Cost Management in the Azure portal.
Want to learn more about your latest bill? No problem. AI in cost management quickly summarizes your costs and provides proactive insights about your spending. Want to analyze this further? You can get insights on what has changed, organize costs in different ways, drill down into details, or view trends over time. A simple click gives you the answers you need without having to leave the page. AI functionality and cost management can show you cost details that matter and proactively provide guidance to help you manage, grow, and optimize. As your business grows, AI functionality and cost management can help you forecast next month's costs to help you make the right decisions as you continue to invest and grow. With new AI functionality, analyzing your monthly cloud spend to make informed decisions has never been easier. Simplify cost visibility, accountability, and optimization using Microsoft Cost Management. To learn more, visit aka.ms/costmgmt/. אז באמת, כמו שאתם רואים, זה גם לא פוסח על ה-Cost Management, כל הפורטפוליו של מייקרוסופט, מבינג, דרך אופיס 365, דרך Windows, גם כן הכריזו על זה בכנס האחרון, אפילו יהיה קו-פיילוט ל-Windows, יהיה לנו גם קו-פיילוט ל-Azure Cost Management, אני חושבת שזה מה שנקרא שובר השוויון, למעשה לתשאל בשפה טבעית את הדאטה-סט שלנו, של ה-Cost, של ה-Usage, כן. יש API מסודרים שאפשר לדבר עליו מערכת? API מסודרים ל-AI זה? אני יכולה לשאול, אני אברר. זה ממש חדש, זה פרייבט פריביו, אני עוד מנסה להכניס לקוחות שלי, לקוח אחד רק הצלחתי בינתיים להתקדם איתו, יש טופס מסודר, אני יכולה לשלוח לכם אותו, תנסו להגיש. כן, עוד שאלות? איך נדע לקבל הערכת מחיר, אם לצורך העניין אני משתמש באז'ור ביזנס סטודיו? בשביל להרים proof of concept למודל של למה 2, איך אני יכול לקבל הערכת מחיר מראש כמה זה שיעלה לי? צריך לראות איך עובד הפרייסינג, כאילו לפי הפרייסינג, ומה אתה אומר, שקשה לך לחזות את השימוש? אז בוא ניקח את זה אחר כך, אני יכולה לחבר אותך לאחד המומחים אצלנו, ותראה לי ביחד את ה-use case שלך ונבין ספציפית, בסדר? קושי, אין בעיה. אחלה, אז... עוד כל מיני דברים שהם נחמדים, אבל כמובן אחרי AI, הכל כזה מתגמד, אם זה גרופינג בצורה יותר נוחה של ריסורסים, כמו שאמרנו, שיפורים של ה-recommendations view, וכו וכו, בקיצור, שמח במייקרוסופט, כולם מוזמנים, אם אתם רוצים באמת לעקוב, לקבל updates, מוזמנים לסרוק, וזהו, אני אשמח אם תפנו אליי, קודם כל תתחברו אליי בלינקדין, ורד פליס סגל, כל שאלה שיש לכם תרגישו חופשי לפנות אליי, ננסה לעזור לכם בתוך מייקרוסופט לנווט, קשה לנווט במייקרוסופט, גם לי. זהו, ותודה באמת לשותפים הנהדרים שלנו. טוב, אז נעים מאוד, שלום לכולם, אני אביב ישראל, אני עובדת עבור AWS, Amazon Web Services, בטוחה כאן שכולכם מכירים. אני בתפקיד שלי Cost Optimization Specialist, זה תפקיד מאוד מיוחד, לא קיים באף חברה שאני מכירה בכל אופן, אבל יש לו צורך מאוד אמיתי, במיוחד בעולם של הענן, זו מערכת כל כך מורכבת, שהרבה פעמים לקוחות מוצאים כסף, ובמערכת כל כך מורכבת, מן הסתם גם הכסף לפעמים מתבזבז במקומות הלא נכונים. אז המטרה שלי היא בעצם לעזור ללקוחות להוריד עלויות, בין אם זה באמצעים פיננסיים, בין אם זה באמצעים טכניים. אני נפגשת עם לקוחות אחד על אחד, אני נפגשת עם לקוחות באירועים כמו אלה. אז כן, אז אני אביב. היום אנחנו נדבר על הרודמאפ הפיננסי שלכם ב-AWS. המטרה שלי היום היא שממש תצאו מכאן עם כלים, ולכן מתוקף תפקידי אני ממש אחלוק Cost Optimization Best Practices, אוקיי? אז אנחנו נתחיל עם איזושהי היכרות קצרה עם העולם הפיננסי ב-AWS, אנחנו נמשיך בעצם לגולת הכותרת של הסשן הזה, ואנחנו נקשר את זה בעצם אליכם, איך אתם באופן פרטני יכולים לקחת את כל מה שנלמד ולבנות את התוכנית הפיננסית שלכם,
אוקיי? וכמובן שאנחנו נסכם באיך אנחנו ב-AWS ובקלאוטים יכולים לעזור לכם. אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר קצת, נראה לי שאני מסתירה, בואו נתחיל לדבר קצת על הגישה הפיננסית של AWS לעלויות, לפרייסינג, אוקיי? אז בעולם אידיאלי ומתוקן, כל חברה שנמצאת כאן, באיזשהו גלגל של צמיחה, בשאיפה לפחות, נכון? צמיחה מתבטאת בזה שיש לכם יותר לקוחות, אתם גדלים, וכתוצאה מזה גם העלויות שלכם עולות, זה חלק בלתי נמנע מזה. ו-AWS מסתכלת עליכם לטווח הארוך, היא לא מסתכלת עליכם לטווח הקצר, אפשר להגיד שזה אפילו מספרים קטנים בשבילה. היא מסתכלת עליכם לטווח הארוך, ובשביל זה היא עושה דברים לאורך השנים כדי לתמוך בכם מבחינה פיננסית. אחד הדברים זה למשל הורדת עלויות. אז AWS מאז שנת 2006, מאז שהיא לראשונה בכלל יצאה עם הענן, היא בעצם הורידה 129 פעמים את העלויות שלה באופן פרואקטיבי לגמרי, לרוב זה גם לא מפורסם, לא יודעים על זה, זה מאחורי הקלעים. רק שירות S3 למשל, זה שירות שמי שמכם מכיר, זה שירות שהכי גדול בעצם בסטורג', רק בשירות הזה AWS הורידה 86 פעמים את הפרייסינג לאורך השנים. נתון מדהים. מה עוד היא עושה? היא מעסיקה אותי, אוקיי? היא משלמת לי כסף כדי שאני אעזור לכם להוריד עלויות, וזה נראה לי בעצם מציג את כל השאיפה והמטרה והנכונות של AWS לעזור לכם, אוקיי? אז זה לא סתם פיקציה, אנחנו באמת כאן. בואו נדבר תכלס, מה אתם רוצים לצאת מכאן היום, ובכללי בניהול הפיננסי שלכם ב-AWS, אז הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות זה להוריד עלות פר יחידה, תסכימו אותי שזה המדד העיקרי שמודד את, האם אתם בכיוון טוב, אתם רוצים להוריד את העלות פר יחידה, ולא רק שאתם רוצים להוריד את העלות, אתם רוצים לעשות תהליך שנקרא reinvestment, כמו שאמרתי מקודם, לקחת את העלות המבוזבזת שלכם ולהשקיע אותה במה שכן צריך, איפה שזה כן יביא לכם ערך, אוקיי? אז גם זה אנחנו נלמד לעשות בסשן הזה. הדבר השלישי זה כל מה שקשור לניהול הפיננסי מבחינה של בקרה. אנחנו רוצים לבנות החזיות, אנחנו רוצים להיות בשליטה, אנחנו לא רוצים עלויות שסתם ככה קופצות ועולות, אנחנו רוצים שזה יהיה בידיים שלנו. בשביל זה, וזו הנקודה הרביעית, אנחנו רוצים לבנות מודל פיננסי בחברה, וזה חשוב. אי אפשר סתם פשוט להתחיל לעבוד עם הענן ולזרום, זה לא עובד, זו מערכת כל כך מורכבת שצריך ממש להיות מתוכננים, וגם אם ירשה לי להוסיף, לדעת את החומר הנכון. זאת אומרת, זה תהליך של למידה לחלוטין. אז בואו נדבר על העולם הפיננסי ב-AWS, אפשר לחלק את זה ממש לארבעה פילרים מרכזיים, אוקיי? אז הפילר הראשון הוא כל מה שקשור לפלנינג. שירות של AWS, AWS budgets, אוקיי? מאפשר לכם למשל להגדיר תקציבים, להגיע למצב שאתם שמים את התקרה, בין אם זה על כל סביבת AWS, בין אם זה על שירות ספציפי, ובעצם להתנהל לפי תקציב, אוקיי? דבר שני זה כל מה שקשור, תוך כדי שאתם רצים, אתם רוצים להיות בבקרה על הדברים. שירות שיכול לעזור לכם, למשל, זה cost anomaly detection, אוקיי? זה שירות שמאפשר לכם, אפילו אתם לא צריכים לעשות שום דבר אקטיבי, זה שירות שבאופן מדויק ואמין, בעצם מזה חריגות. אין דבר כזה להגיע בסוף החודש ופתאום לראות איזשהו שירות שקפץ לשמיים, אתם לא יודעים מי יפעיל את זה מאחורי הקלעים, הכל נמצא כאן בשליטה. הדבר השלישי זה כל מה שקשור לנראות, וכאן יש מגוון של כלים, זה לחלוטין בידיים שלכם למקם את עצמכם על הבמה, אבל הדבר הראשון זה בעצם Cost Explorer, הכלי הכי בסיסי שיש ל-AWS להציע, אבל הוא מאוד מורחב, זאת אומרת הוא מספק את רוב הלקוחות, אלא אם כן יש לכם איזשהו צורך ב-KPI אישיים, בהתאמה אישית, ובשביל זה הכלי הקיצוני בצד השני זה Cloud Intelligence Dashboard, שזה ממש כלי עם כל ה-KPIs שאתם רק יכולים לדמיין, פלוס כאלה שאתם בונים בעצמכם. אוקיי? הנקודה הרביעית היא כל מה שקשור לסייב. זה הולך להיות עיקר הסשן שלנו, פשוט כי זה המידע הכי טוב שאני יכולה לתת לכם היום. אז אנחנו נתחיל עם cost optimization. אז איך זה נראה לפני? לפני אופטימיזציה, בטוחה שבדיוק את זה, רובכם כנראה רואים בחשבוניות שלכם, ה-usage עולה, העלויות עולות גם. אוקיי? ככה זה נראה לפני אופטימיזיישן.
איך אנחנו רוצים שזה ייראה, או איך אנחנו לפחות יודעים שאנחנו בכיוון הנכון. אנחנו מסתכלים על העלות פר יחידה. אנחנו רוצים שאם ה-usage עולה, ברור שגם העלויות עולות, אבל במתינות קטנה יותר, זאת אומרת, השיפוע קטן. זה לא שהוא בהכרח נשאר על קו ישיר, כמובן זה כנראה לא הגיוני, אבל אתם מצליחים לייצב את העלויות שלכם. מכאן גם מגיע כל עניין התחזית, אתם יודעים לצפות כמה אתם משלמים, אוקיי? אז איך אפשר לעשות את זה? זה אולי הדבר הכי חשוב שאני יכולה להציע לכם. אז השינוי הראשוני באמת קורה מלעבור מ-on-prem, העולם הישן של השרתים, לענן. זה ברור, אבל אם עושים תהליך של lift and shift, ממש להעביר את השרתים כמו שהם, לא קורה שום דבר. זאת אומרת, לא ניצלתם עדיין שום יתרון שיש לענן להציע לכם. אתם רוצים לנצל את הענן, אתם צריכים להתחיל לעשות דברים שרק הענן יכול להציע, אוקיי? אני יכולה לזרוק פה מושגים, אבל כנראה שהם לא יגידו לכם הרבה. בגלל זה בחרתי בדיוק שלושה שאני חושבת שהם must, זאת אומרת כל הקור של AWS לדעתי צריך להכיר אותם כדי שידע לנצל את העלויות שלו, להשקיע אותם במקום הנכון. אז הדבר הראשון זה כל מה שקשור למודרניזיישן, אוקיי? המעבדים, בוא נדבר עליהם. אז עד היום, עד שנת 2019, AWS עבדה רק עם מעבדים של אינטל ו-AMD, משנת 2019 נכנס Game Changer חדש למשחק, וזה המעבדים של גרביטון. אני, מישהו כאן מכיר? שמע? אוקיי, נחמד. אז המעבדים של גרביטון, אני מאוד מתגעה להגיד שזו חברה ישראלית בשם אנפורנה, יושבת בחיפה, ממש 5 דקות מהבית שלי, וזו חברה שהם בעצם החיים על המעבדים החדשים של גרביטון, הם נותנים פרפורמנס ב-40% שיפור ונותנים גם בעולם של עלויות 20% עלויות נמוכות יותר, אוקיי? זה נתון מדהים, זה לגמרי win-win situation. גרביטון תומך כיום כמעט בכל השירותים שעומדים מאחוריהם באמת שרתים שעולים לאוויר, אוקיי? החל מהעולמות של קומפיוט, EC2 כבר אמרנו, עולמות של אנליטיקה, דאטאבייסים, סטורג' וזה גם ממשיך להתפשט. אוקיי? וזו הקריאה שלי לכם, אם אתם מעלים וורקלודים חדשים, יוצרים סביבות עבודה חדשות, תתחילו אותם ישירות מגרביטון. במידה ולא, השינוי הזה הוא קשה יותר, אוקיי? שינוי ארכיטקטורי הוא תמיד הרבה יותר קשה אחרי שכבר מעלים את השרתים, במיוחד על כך שבוחרים את הסוג שלהם, AMD, אינטל או גרביטון. זה קיים בכל ריג'ן. כן. ואגב, גם הריג'ן הישראלי, מי שמכם מכיר, שמע על זה, גם הריג'ן הישראלי פתח בחודשים הקרובים, וזה לגמרי, כנראה זה ישנה את התמונה, ואנחנו עוד נדע את זה בהמשך. מה זה? זה תומך בעיקר בשרתים שמתבססים על לינוקס, נכון. עוד לא, נכון. אוקיי, הנושא השני, שאני רוצה לדבר עליו, זה כל מה שקשור לאלסטיסיטי. מישהו שמע על זה פעם? אגב, מישהו כאן היה פעם בסשן קוסט אופטימיזיישן? אוקיי, אותם אנשים שמכירים את גרביטון, אוקיי. אז ככה זה בעצם נראה לרוב בסביבות הפרודקשן שלכם, נכון? יש איזשהו טראפיק שאתם לא בדיוק יודעים לחזות אותו, ובדרך כלל כשאתם מרימים שרתים, אז מה קורה? אנחנו רוצים לחסות את הנקודה הגבוהה ביותר שתיתכן בפיק הזה, נכון? תמיד אנחנו רוצה לחסות את כנראה את הנקודה הזאת. אז מה עושים? אז הרבה לקוחות בעצם מעלים שרתים, מספר קבוע של שרתים שבאמת אמור לחסות את כל הטראפיק הקיים. גם אם הפיק הזה שאתם רואים הוא רק יום אחד בשנה, או אפילו פעם בשנתיים, זה לא משנה, העיקר שלא יקרה מצב שיש לי end user שמנסה להיכנס לאפליקציה שלי או לווב, ולא מצליח להגיע כי אין שרת באוויר. אוקיי? העניין הוא שזו ארכיטקטורה לא טובה, אז מה אפשר לעשות במקום? אז זה מה שאפשר לעשות במקום, אוקיי? אפשר להשתמש ב-AWS אוטוסקיילינג, זה שירות שבעצם מעלה ומוריד את השרתים שלכם באופן אוטומטי. מה שאתם כן צריכים לעשות זה להגדיר איזשהו מינימום, אוקיי? שלא משנה בעצם מה הטראפיק שלכם, המינימום הזה תמיד יתקיים, למשל שתי מכונות, אוקיי? לדוגמה. חוץ מזה זה יודע להרים ולהוריד לבד את השרתים שלכם, ואתם תמיד במצב שאתם מצליחים להגיע לביקוש, אתם מצליחים להשיג את הביקוש הזה. תשימו לב בדוגמה הזאת ספציפית, אוקיי, לקחתי ריג'ן, M5 יושב בריג'ן סידני,
והצלחתי להגיע לחיסכון של 47% בעלויות. מדהים. ולא עשיתי יותר מדי, לא שברתי את הראש, בסך הכל הפעלתי שירות שנקרא אוטוסקיילינג. אוקיי? אז זה מדמה את העיקרון של אלסטיסיטי. אני לא כל הזמן במצב קבוע של שרתים, אני משתנה. וזה אגב אחד היתרונות באונד פרם לענן. אוקיי? אז אם אני יכולה שנייה לחבר את זה למציאות, עומד מאחורי זה קונספט שמאוד מייצג את AWS, וזה זה שאתם לא משלמים על מה שאתם כבר צורכים, אתם משלמים על מה שאתם באמת באמת צריכים, אוקיי? אפשר לדמות את זה, הדוגמה שאני חייבת להסביר את זה ללקוחות, זה תמיד, תסתכלו על חשבון החשמל שלכם, אוקיי? אז לימדו אותנו מגיל מאוד קטן, לא יוצאים מהבית ומשאירים את האור דלוק, את המזגן דולק, מכבים, סוגרים, אף אחד לא משתמש בו. אותו דבר בעניין של שרתים, אוקיי? אלא אם כן יש כאן מישהו שההורה שלו עובד בחברת חשמל והכסף בחינם, זה לא המצב אני מניחה, אז זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. נמשיך בעצם לנושא השלישי והאחרון, והאמת שהוא אהוב עליי ביותר בגלל שהחיסכון בו הוא מיידי. מה זה אומר? אתם ממש כשאתם חוזרים הביתה יכולים להיכנס לקונסול, בהקלקת כפתור, לשנות כמה דברים, לקחת כמה התחייבויות ולהתחיל לחסוך באופן מיידי בלי שום שינוי טכני. זה שינוי פיננסי, אוקיי? אז saving plans arise, זה הוזכר כאן מקודם על ידי ורד. AWS המציא את זה לראשונה ובעצם אלו התחייבויות של שנה או שלוש שנים שמאפשרות לכם לקבל הנחה מסוימת, אוקיי? בדרך כלל זה עד 72%. הרעיון מאחורי זה כמו שאני תמיד אוהבת להסביר, אם אנחנו הולכים למכון, אני תמיד יכול לשלם כניסה חד פעמית, אבל אם אני יודע מראש שאני אגיע למכון שלוש פעמים בשבוע, אני כבר יכול לעשות מנוי, נכון? המחיר פר כניסה יהיה נמוך יותר, אז זה ממש בדיוק אותו דבר. רק שנעביר את זה לשרתים, וזה אולי קצת מסבך את העניינים. לא הזכרתי את זה, אבל הפרייסינג מודל הבסיסי ביותר הוא on demand. מה זה אומר? אתם מעלים מכונה, אתם מכבים מכונה, אתם מפסיקים לשלם. זה on demand, וכל ההנחות להבא מתלבשות על בעצם על המחיר בהשוואה ל-on demand. האפשרות האמצעית היא כל מה שקשור לספוטים. יש כאן מישהו שמשתמש בספוט אינסטנסס? אוקיי. ספוט אינסטנסס זה בעצם הספר קפסיטי של AWS, אוקיי? שוכבים מכונות להם סתם כך בריג'נים מסוימים בעולם, ו-AWS בא ואומרת, בואו תשתמשו בהם, בעד הנחה של 90%, אבל מה העניין? שאם היא צריכה אותם בחזרה, למשל בימים שבהם יש ביקוש מאוד גבוה, אוקיי? לא מזמן היה פריים דיי למשל, הביקוש היה מאוד גבוה, היא יכולה לקחת אותם בחזרה בהתראה של 2 דקות. למה זה עדיין טוב? כי זה מתאים ל-use case מאוד ספציפי. זה מתאים ל-use case שבו הסביבות שלכם הן fault tolerant. זה מן הסתם לא בהכרח סביבת production, סביר להניח שלא, אבל כל מה שקשור לטסטינג, DevOps, תלבישו להם spot instances. אתם יכולים להגיע להנחה ממש משמעותית. אז אם אנחנו שנייה רוצים ככה לחבר את הכל ביחד, אז הרבה פעמים לקוחות חושבים שאולי האופציה הכי טובה היא להיפטר לגמרי מה-on demand, אבל התשובה היא שלא, שדווקא on demand בא לשרת מטרה מאוד ספציפית, וזה דווקא כל הפיקים האלה, הפיקים ביוסט שאתם לא יודעים לחזות. אז משאירים on demand מסוים, בדרך כלל זה בין 20-30%, לוקחים ספוטים, רוכשים הרייז, רוכשים saving plans, וסך הכל אנחנו מגיעים מבחינה פיננסית לאופטימיזציה. אוקיי, שאלות עד כאן למישהו יש? עם האוטוסקיילינג זה תומך בספוט, תומך בספוט, כן. אם אנחנו עושים סלר, זה לא ישירות מולי שלנו, זה בכל דרך קלאוטים. קלאוטים, כן. האמת שזה תלוי בהסכמים שלכם, אבל בדרך כלל או שזה הלקוח עושה או שזה קלאוטים מבצע, אבל זה לגמרי אפשרי. כן, אבל אני רוצה להגיד, זה הדגל שלכם להרים. תבואו ותגידו, אני רוצה saving plans, אני רוצה arise. זאת אומרת, זה לפעמים מה שאני אומרת ללקוחות, תבואו ותרימו את הדגל. ברגע שאתם מציעים את האפשרויות, אתם מודעים לאפשרויות, גם אפשר לעשות אופטימיזציה. בגלל זה אמרתי,
אז קודם כל כן, בגלל זה אמרתי, כשמקימים environment חדש, זה הזמן הכי טוב לעבור לגרביטון. סביבות קיימות, זה מצריך טסטינג, זה מצריך בדיקות, זה מצריך קימפול. זה יותר קשה אבל, וזה גם לא תמיד מצליח, חשוב להגיד. נכון, לחלוטין, לחלוטין. נכון, אבל אני ממש ממליצה לנסות לעשות את המעבר. כי ככל שאתה עובר למודרניזציה חדשה יותר, וזה אגב כלל אצבע, לא רק לגרביטון, הפרפורמנס שלך מהיר יותר, אתה משלם פחות, אוקיי? שירות למדה למשל, זה שירות שכולו מבוסס על פונקציות. אחד הדברים שמגדירים את הפרייסינג של השירות הזה, זה זמן ריצה. אתה מקצר את הזמן ריצה, כי אתה עובד עם מעבד חדש יותר, אתה גם משלם פחות. תכפיל את זה בעשרות אלפי ריקווסטים שיש לך בחודש, זה יוצא משמעותי, אוקיי? טוב, זו בעצם הקריאה שלי אליכם, תחשבו איך אתם בונים רודמפ פיננסי, ואיך אתם חושבים על כל הדברים שלמדנו עכשיו. אני רק אגיד, יש עוד מה לעשות, אוקיי? הרבה, זאת אומרת, cost optimization זה לגמרי למידה, והפער נוצר בזה שאנחנו צריכים להנגיש לכם את המידע. אז איפה עוד אתם יכולים ללמוד? אז קודם כל, קומה 28, מישהו כאן ששמע, לקוחות של AWS, כל יום זה fully booked, כל יום יש סשנים, רק תירשמו, תבואו, תלמדו לכל רמות הלימוד, אוקיי? זה אחד. דבר שני, קלאוטים, פה כדי לעזור, אתם לא משלמים סתם. והטרנינג וסרטיפיקיישן שלנו, זה אתר אונליין, אתם יכולים לרכוש קורסים, ללמוד, להשתמש בדוקיומנטיישן, זה מאגר שלם, זה אוקיינוס, רק צריך למצוא את המידע וללמוד אותו, אוקיי? אז זהו, אני אשמח שתמלאו את הסקר הזה, יעזור לי מאוד, וזהו, ותודה רבה. טוב, אז נעים מאוד. כמה לקוחות GCP יש פה? 1-2. בודדים, אוקיי. כל השאר אני מניח Azure, AWS, נכון? ופרטנרים. אחלה. אז אני רוצה להגיד תודה רבה לאחיית שארגן את האירוע, לסלייד של הפיצה, שכרגע הוא סלייד, וגם לאז'ור ו-AWS שמביאים אלינו לקוחות שרוצים לחסוך עלויות, מקבלים לא מעט פניות כאלה, וזה בסדר, כי אנחנו בשוק, בתחרות, כל קלאוד בא ומציע את המנגנונים שלו של פינופס. אז קצת לגבי עצמי, אז אני רואה שהוא הקדים את זה שקף, אז דני קגנוביץ', אני קסטומר אנג'יניר, אצלנו קסטומר אנג'יניר זה פשוט שם נרדף לסולושן ארכיטקט, GCP. ביום יום שלי אני עובד עם לקוחות, בעיקר בתחומים של האינפרסטרקצ'ר, אינפרסטרקצ'ר, מוניטורינג, פינופס, יש לי כמה חברות שאני עוזר להם, יש ממש חברה אחת שלא מזמן הצלנו אותם מקריסה, ממש מפיתורים של כוח אדם, בגלל שחסכנו ב-25-30% עלויות ענן, וזה תהליכים, זה דברים שאנחנו עושים את זה עם הלקוחות שלנו. אז קצת לגבי פינופס ובאופן כללי, איך אנחנו רואים את זה, או אפילו אני אגיד אני, כי זה סוג של סיפור שבניתי על פינופס מהצד שלנו, של איך התהליך הזה עובד. אז בגדול אני תמיד אספר את זה, זה כמו סיפור של רכישה של משהו שאתם הולכים לעשות, משהו משמעותי, זה יכול להיות דירה, אם זה בארץ, או זה יכול להיות כל דבר כזה או אחר. פרספקטיבה של חברה זה פשוט פרויקט, וורקלוד, מוצר מסוים שאתם מרימים, אז השלב הראשון תמיד אנחנו מתחילים מהתכנון, אוקיי? אנחנו, ראיתי את זה פשוט בסלייד של AWS, אז אני קצת אחדד את הנושאים האלה, אז אנחנו מתחילים דבר ראשון מהסלייד של התכנון, אוקיי? מהצד של התכנון, זאת אומרת אנחנו מסתכלים קדימה, מה אנחנו רוצים לעשות, אם זה דירה אז יש לנו תקציב, יש לנו את המקום, את המיקום, את האלף ואחד דברים שאנחנו בודקים לפני שאנחנו עושים את המהלך. בשלב השני, אחרי שהחלטנו, אנחנו מסתכלים בעצם, איך אנחנו באמת, אחרי שבאמת עשינו את ההחלטה ועשינו את הרכישה, איך אנחנו עומדים בזה? זאת אומרת, עובר חודש, אנחנו משלמים משכנתה או את ההלוואה, ואנחנו רוצים לראות שאנחנו באמת עומדים ביעדים שלנו שהצבנו לעצמנו מבחינת התחום הפיננסי. ובשלב השלישי, אנחנו, כמובן, בשלב השני אנחנו עושים את הייעול, אנחנו מורידים חלק, מעלים חלק, משחקים עם התקציבים, לפעמים אנחנו ממחזרים, לפעמים אנחנו מסלקים את המשכנתה, ובשלב השלישי אנחנו באמת מודדים את זה חודש בחודשו, ומסתכלים שאנחנו באמת עומדים ביעדים. אז
דילגתי על השקפים הראשונים, כי כולם פה מן הסתם מהסיבה שאתם מכירים פינופס, אז אני לוקח פה שני סוגים של לקוחות, יש לנו לקוחות שהם ריאקטיביים, אוקיי? בדרך כלל זה מגיע מחברות שנמצאות באיזושהי פאניקה של העלויות ענן קפצו, משהו קרה, אני לא מבין מה קרה, אני לא מנטר את זה, בואו תעזרו לי, אוקיי? זאת אומרת שיש לקוחות ואני לא שופט אותם, הם מגיבים אחרי האירוע. זה יכול גם לקרות בגלל שהנהלה באה בדרישה עכשיו לצמצם עלויות ענן, והם לא בדיוק מחוברים למה שקורה בשטח, ואז הם דורשים הסברים מהאנשים הטכניים שמנהלים את זה. מצד שני, יש לקוחות שהם יותר פרואקטיביים, שהם עם היד על הדופק, ויש לנו לקוחות כאלה שהם מודדים כל דבר, הם מתייגים כל דבר, הם יודעים להסתכל על החשבוניות, הם יודעים לבוא אלינו ולהגיד לנו, חברים, יש לכם פה טעות, בבילינג חייבתם אותנו יותר ממה שהייתם צריכים לחייב אותנו. ואיך הם עושים את זה? הם פשוט מתכוננים לזה מראש, והם יודעים למדוד את זה מלכתחילה. אני גם אתן לכם כמה טיפים כאלה של איך אני רואה את השלבים האלה. אז בשלב הראשון של התכנון, שאנחנו מתכננים לעשות את המהלך, וכאן אני אומר, לשים את מלוא כובד המשקל, גם אמרה את זה עם הגרביטונים, שלוורקלודים חדשים תשקלו את זה, אז אני אומר את זה לכל דבר, תשקלו את זה, אוקיי? אתם מתחילים בשלב של התכנון, קודם כל, תקציב, אוקיי? מגדירים תקציב, זה דבר בסיסי, זה בדרך כלל לא תמיד האנשים הטכניים או הפינופסים עושים את זה, בדרך כלל זה דרישה שמגיעה מהנהלה, מהפרודקט, כל ארגון שונה, תחליטו איך שעושה את זה, אבל אצלנו בדרך כלל מתכננים את זה גם פר פרויקט, אוקיי? יש לנו, בתוך GCP זה לא אקאונט אחד וכל הקלאוד, יש לנו פרויקטים, יש לנו חלוקה מסודרת, היררכית, אז בדרך כלל אפשר גם לתקצב פרויקטים. בשלב השני, אחרי שיש לנו תכנון, תקציב, אנחנו בודקים את הוורקלודים שאנחנו רוצים להריץ, אוקיי? אנחנו בודקים מה הסקופ של אותו וורקלוד מבחינת האם זה יסס, איזה סרוויסים אני הולך להריץ. זאת אומרת, אני יוצא מהשלב הזה עם איזושהי נקודה שיש לי בלופרינט של הארכיטקטורה שאני הולך לעבוד איתה, ועכשיו השלב הזה זה בעצם המסע ומתן שלכם עם האקאונט מנג'ר. עכשיו, בשלב הזה שאתם כבר יודעים מה הוורקלוד ואתם עושים, אתם מדברים עם האקאונט מנג'ר או בין אם אתם עושים את זה בעצמכם, אני תמיד ממליץ כן לדבר עם האקאונט מנג'ר, כי יש להם תמיד את החסכונות, את הקומיטמנטים האלה שהם שולפים מתחת לכובע, וזה יכול לחסוך הרבה, אבל בשלב הזה גם אתם יכולים לבוא ולהעריך את הוורקלוד הזה בפרייסינג קלקולייטור ולהגיד כמה זה יעלה לי, אני בטוח שכולם עושים את זה, ופה אני גם ממליץ, אני אתן פה טיפ, תמיד תבדקו אופציה של להשתמש בריג'נים נוספים, זאת אומרת, אם אין לכם איזושהי דרישה של latency, אין לכם איזו דרישה עכשיו שאתם צריכים להקים את המוצר הזה בריג'ן הזה, כי הלקוח צריך להיות קרוב למוצר, אז מה שתעשו, פשוט תבדקו אם יש לכם אופציה להתפרס על ריג'נים יותר זולים. איך מעריכים את הדברים האלה? אז בקלקולייטור ממש, אתם יכולים לבוא, לבחור מוצר, נגיד פה השוויתי את אותו מוצר, 15 טרה של Cloud Storage, S3, אם אני מתרגם את זה לשפה של הרוב, ואני רואה שלדוגמה, אם אני מריץ את זה בפרנקפורט, ואני מריץ את זה בתל אביב, אז יש לי חיסכון של כמה עשרות דולרים. עכשיו, כמובן שאנחנו מדברים על כמויות יותר גדולות, כמובן שאנחנו מדברים על הרבה מאוד סרוויסים, אבל זה השלב הראשון בלהשוות ולהעריך את העלויות, מה ייתן לי region spread במקרה כזה. שלב הבא שהערכתי ויש לי blueprint ועשיתי הערכות, זה השלב הסופר קריטי לעשות בו סייזינג, אוקיי? יש הרבה מאוד לקוחות ומקומות שאני עבדתי בהם בעבר, שנזכרים בסייזינג אחרי. מה זה סייזינג? סייזינג זה בעצם השלב שיש לי ארכיטקטורה, ואני רוצה לדעת מה יהיו המשאבים, זאת אומרת, מה זה יצרוך מהם מבחינת משאבים, CPU, memory, כמה storage, והרבה פעמים כשיש ככה אובר תקציב, זה קורה בחברות גדולות שככה נפתח התיאבון, אז באים ושמים, אני ראיתי במו עיניי, מישהו ששם 32 קורים לגרפנה, אוקיי? דברים כאלה קורים, זה מצחיק, אבל זה קורה. והשלב של הסייזינג הוא קריטי בהתחלה, כי בהתחלה קל לעשות אותו, והוא חוסך המון, בהמשך קשה לעשות אותו. יפה, יש הרבה מאוד דרכים, יש מקרים שזה פחות מתאפשר, אבל אנחנו תמיד מנסים להיות כמה שיותר קרובים למציאות.
בדרך כלל יש כלים שהם אופן סורסים שאני מכיר, שעושים את הטסטים האלה, שאתה ממש מתחיל להעמיס בבקשות, בקריאות, שוב תלוי במוצר, אתה עושה את הסייזינג הזה כמה שיותר לפני. עכשיו, מן הסתם לא תמיד, בסטארט-אפ גם אתה יכול להעריך מה יקרה עכשיו, אם יהיה לך עכשיו, יש לי לקוח ששנה שעברה היה להם 100 לקוחות, פתאום השנה היה להם רשימת המתנה של 10,000 לקוחות, מה הם עושים? אז כמובן שהכל התחיל להתפוצץ והכל התחיל להשתגע, והם נכנסו ללופ כזה של חצי שנה, עד שהם הגיעו באמת לסייזינגים הנכונים, והם גם הגישו בקשות קפסיטי מטורפות. אז לא תמיד זה מתאפשר, כשזה מתאפשר וכשיש לך את האופציה לבדוק ולעשות את הסטרסים האלה, תריץ סטרסים, תמיד לעשות את הטסטים. יש לנו גם משהו שנקרא במיגרשן סנטר, שאפשר לעשות איזה סייזינג, כרגע זה בכיוון, אוקיי, זה משהו עתידי שבאמת יאפשר לעשות את הערכות האלה, בינתיים זה סך הכל איזושהי אסטימציה לוורקלודים שהם און פרם ועוברים לענן. דבר נוסף, מבחינת הפלנינג, שקצת שונה אצלנו וחשוב להכיר את זה, זה הנושא של הנטוורק, אוקיי? מכירים את ה-GCP נטוורק, גוגל נטוורק? שאלה? כן. אני משתמש בשירותי ענן, כי זה בלתי מוגבל ואין לי תשתיות מקומיות שמוגבלות. אוקיי. צד שני, יש לי את הפינופס, שאני יכול לדעת את העלויות ולהוריד עלויות וכן הלאה. אז למה אני צריך לחשב את הסייזינג? אני מדבר על החישוב... על החישוב לפני, שאלה מצוינת. אני מדבר על החישוב לפני. אם אתה עכשיו, לצורך העניין, מרים ארכיטקטורה חדשה, אוקיי? ואתה יוצא למסע בלי סייזינג, אוקיי? או שלקחת, עשית copy-paste מהאון-פרם, לא תמיד המשאבים הם אותו דבר. זאת אומרת, אם, נגיד, אם עכשיו שאתה עולה מהאון-פרם עם כמות מסוימת של CPU, בקלאוד ה-CPUים הם ארכיטקטורה שונה, זה CPUים שונים. יכול לקרות מצב שאתה תאריך קצת יותר ואתה תשלם יותר על מה שאתה מריץ. אבל אז יש לי את הפינופס כדי להוריד את המחירים. יפה. כשאתה עושה סייזינג אחרי שזה כבר רץ, זה יכול להיות מאוד קשה וזה גם יכול להוביל לקטסטרופה של מערכות שנופלות. כי אז אם אתה אומר, וואלה, הפינופס אומר לי פה שאני יכול להפחית 50% מה-CPU שלי, ואז אתה מפחית את ה-50%, אבל אתה לא שם לב שאתה עומד בפיקים מסוימים, אתה מוביל לקריסה. ואם אני עושה את הפיתוח ישירות כבר על הענן, לא נתראה ולא כלומר. עדיין עדיף לעשות סייזינג לפני ולא אחרי. זה המלצה, באמת, אני נתקלתי במצבים האלה עשרות פעמים. וזו המלצה חמה. אז... קצת לגבי הנטוורק, מי מכיר את הנטוורק של גוגל, את הנטוורק העולמי? אוקיי, אחד אני רואה, סבבה. אז גוגל בגדול בערך רבע מהתעבורה בעולם, עד 2020 עוברת דרך הרשת שלנו, פרונט-אנדים יש לנו בכל העולם, פופים כמה מאות, יש ממש סיבים שגוגל פורסים בים עם צוללות, כאילו יש צוותים שעושים את זה, ובקרוב גם יהיה חיבור שיחבר אותנו לכיוון ערב הסעודית, הודו, יהיה ממש חיבור מישראל של סיפ של גוגל, שייצא ויתחבר פה בדאטה סנטר שהקמנו בארץ. עכשיו, בגלל שגוגל השקיעו תקציבים ובנו את הרשת, אז הדבר הזה בעצם עוזר, א' כל, להגדיר את הרשת בצורה יותר נוחה, גם לנו וגם ללקוחות. אז אצלנו העניין של VPC, זה דבר פרויקטלי, אנחנו יכולים להרים VPC אחד, אוקיי, בפרויקט, ואותו VPC יהיה לו סאבנטים בכל העולם, בכל הריג'ינים, והם יהיו שייכים לאותו VPC. ביניהם הם יתחברו דרך הרשת הפרטית. עכשיו, הדבר הזה הוא, א' כל הוא מאפשר חיבור מהיר, הוא מאפשר פרטיות, בסדר, כל היתרונות שקשורים לעניין של הרשת. דבר נוסף, בגוגל אנחנו מביאים ללקוחות אופציה שהיא דיפולטיבית, לבחור את הטיר של הנטוורק, כשהם מרימים מכונה. עכשיו, הטיר הדיפולטיבי שלנו זה הפרימיום נטוורק, שהפרימיום נטוורק אומר שאנחנו תמיד ניתן שירות בגוגל קלאוד פופ הכי קרוב ללקוח. אתם מכירים את זה שאתם גולשים, אתם נכנסים ליוטיוב, ואז היוטיוב עולה לכם יחסית מאוד מהר, לא משנה איפה אתם נמצאים, מה שקורה בדרך כלל אתם פונים לפופ הכי קרוב אליכם. עכשיו, האופציה השנייה, אנחנו מציעים ללקוחות שרוצים לחסוך כסף, אתם יכולים לשנמך, אוקיי, את הטיר, ולהשתמש בסטנדרט טיר. סטנדרט טיר זה כמו hot potato routing, בעצם אנחנו, יש פופ, אוקיי, של הקלאוד, שמחובר ל-ISP, ואנחנו אומרים, אנחנו לא ניתן לכם להשתמש בכל היכולת של הרשת שלנו, בעצם אתם יכולים להשתמש ברשת הרגילה, אם אין לכם שום רגישות ל-latency, והדבר הזה יכול להיות מוגדר פר מכונה, אוקיי? פר כל מכונה, אפשר להגדיר את זה, אם יש לכם מכונות פיתוח שהן לא קריטיות, הדבר הזה בסופו של דבר יכול לחסוך. דבר הבא,
דיברנו על, מקודם Azure דיברו על הנושא של savings plan, אז אצלנו זה נקרא CUD או CADIM, Commit Use Discount, יש לנו שני סוגים, אחד זה ה-resource based, בעצם זה מה שהיה נהוג ומה שהיה בעבר, שאפשר להגיע איתו לחיסכון עלויות משמעותי, של בין 37 עד 57 אחוזים על מכונות מסוימות, שבעצם לקוח בא אומר, אני משתמש ב-100 CPU מסוג N2, אני יודע ששנה קדימה אני לא הולך לשנות שום דבר, אני קונה את ה-CUD, והדבר הזה מקוזז בעלויות, אני משלם על ה-CUD קודם, ואז זה מקוזז מעלויות. עכשיו יצא לו מזמן הפלקס, שהפלקס בעצם מאפשר להתחייב לסכום מסוים, ולמשפחות שתומכות בפלקס, ואז בעצם אפשר להגיע לחיסכון עלויות, שהוא קצת יותר נמוך, אבל הרבה יותר גמיש, וכמובן זה גם לא תלוי בריג'נים, כמו שזה היה בעבר. עכשיו, זה אחד הדברים הראשונים שקופצים ללקוחות שהם צריכים לעשות. אם אתם משתמשים ב-GCP ואתם יודעים שיש לכם workload שהוא סטייבל, שהולך להישאר ככה לאורך זמן, ההמלצה היא להשתמש ב-CUD תמיד. אז כאן יש איזושהי דוגמה, השוואה בין on-demand לפלקס לסטנדרט CUD, אוקיי, אפשר באמת להגיע לחסכונות רציניים עם ה-CUDs. ודבר נוסף שאני ממליץ עליו בשלב של הפלנינג, לייבלינג או טגינג, איך שזה נקרא בעננים אחרים, אותו דבר. ובעצם לייבלינג זה לשים לייבלים על הסרוויסים שאתם משתמשים, על המוצרים, על הוורקלודים, לשים כמה שיותר לייבלים ולייבלים רלוונטיים על מוצרים, כי אחר כך ברגע שהכל מתויג, קל מאוד להסתכל בחשבונית, קל מאוד להסתכל בסביבה, ולראות מה שייך למה, מבחינת עלויות. ואז כשבאים לשאול שאלות, אתם פותחים את הדוח, תוך שנייה יש לכם את זה מסונן לפי מה שצריך, ונגמר השלב הזה של הבירור עלויות. אז זה השלב הפלנינג, שאלות כלשהם? אחלה. אופטימיזציה. אוקיי, זה השלב שבדרך כלל אנשים מתעוררים ואומרים, אני חייב לעשות אופטימיזציה, אני חייב עכשיו... לפני שאני משתגע, להוריד את העלויות, כי העלויות גבוהות. אז יש לנו משהו שנקרא Cost Optimization Matrix, בעצם זה הראייה הכללית, יש פה עוד כמה, אבל זה הראייה הכללית של דברים שאנחנו בדרך כלל אומרים שנכנסים לקטגוריה הזאת. עכשיו כאן יש לנו low effort, ויש לנו בעצם effort ויש לנו savings, כמה מאמץ אני אשקיע וכמה חיסכון אני אקבל. עכשיו מבחינת מה שדיברנו מקודם, אוקיי, כאן זה נקרא right sizing, אוקיי, של לעשות sizing לארכיטקטורה. אם הארכיטקטורה שלי כבר נמצאת בפוסט דיפלוימנט בפרודקשן, הסייזינג יהיה כואב, והחיסכון לא בהכרח יהיה גבוה, כי אני אקח פחות סיכונים. אני אקח פחות סיכונים בלנסות לשנות ארכיטקטורה של פרודקשן. לעומת זאת, כמו שהסברתי לכם, פרי-דיפלוימנט יכול לחסוך הרבה לטווח הארוך. יש פה עוד כמה דברים. אנחנו בדרך כלל, מה שאנחנו עושים פה בארץ, עם הצוות, אני גם במקרה מנהל את הקומיוניטי שלנו של הפינופס בארץ, אז לקוחות שלנו שרשומים לקומיוניטי הזה, אנחנו כל חודש נותנים להם סשן על משהו אחר, אוקיי? לדוגמה, יש לנו לקוחות שמשתמשים בביקווירי, אז יש להם סשן שלם של שעה על ביקווירי פינופס ספציפית לביקווירי, וככה כל חודש אנחנו מריצים איתם סשן נוסף, כמובן לפי ביקוש, לפי צריכה, לפי שיחות שאנחנו רואים שהלקוחות מדברים איתנו על חיסכון עלויות, ואנחנו לאורך כל השנה מנסים לחסות את כל המוצרים שהלקוחות משתמשים בהם, ואפשר לעשות אופטימיזציה. דבר נוסף בשלב של האופטימיזציה זה ה-compute families, בעצם לבחור compute family נכון, מתוך ה-compute families שיש ב-GCP, אז לנו יש compute family חיסכוני שנקרא tau, שזה ה-T2, יש כמובן כל מיני compute families לכל מיני workloads, בדרך כלל לקוחות שמשדרגים compute family לפרפורמנס יותר חזק, הם מגיעים לחיסכון עלויות כי הם מרימים פחות מכונות, זה קרה לי עכשיו עם לקוחות שעברו מ-N2 ל-C2, אז הם הפחיתו את הכמות של המכונות, ואז על זה הם הריצו את ה-CUDs והגיעו לחיסכון יותר גבוה. דבר נוסף שהוא אחד היתרונות אצלנו, ועוד איזשהו בידול קטן, זה ה-custom machine types, שבעצם אנחנו לא רוצים לכפות על לקוחות לקחת מכונה מוגדרת מראש, של אוקיי, אתה מקבל 8 CPU, 64 RAM, זה המכונה, יכולים לבוא לקוחות ולהגיד, לא, אני צריך יותר memory, יש לי יותר memory ב-workload, אני רוצה מכונה שיותר memory optimized, אבל אני רוצה לקסטם את זה, אז אנחנו מביאים את האופציה לעשות custom machine times, בעצם
לקבוע מכונה לפי הפרמטרים שהלקוח צריך, וזה חל על משפחות מסוימות אצלנו. דבר נוסף, ספוטים, מן הסתם אפשר להגיע ל-90% חיסכון עם ספוטים, כמובן תמיד חשוב לבדוק שה-workload שלכם הוא stateless, ephemeral, ובאמת יכול לתמוך בספוטים, והדבר הזה הוא בפני עצמו חוסך עלויות. דבר נוסף שככה קשור לאופטימיזציה ועוזר הרבה פעמים ללקוחות לקבל החלטות, זה מה שנקרא Active Assist או Recommender. מי שנכנס אצלנו לקונסול, יש בדשבורד כזה Recommendations, ואז אפשר לראות כל מיני Recommendations, החל מרמת העלויות, Security וכו. אני מתמקד בעלויות, אז בעלויות אנחנו אומרים ללקוחות איפה יש דיסקים לדוגמה שלא מחוברים, איפה יש כתובות IP שעשו עליהם reservation והן לא מוצמדות למכונה, מכונות שרצו זמן מה והשימוש בהם לא היה מאופתם מספיק ואפשר להפחית או להגדיל, אוקיי, לעשות right sizing, כל הדברים האלה אנחנו בעצם סוג של יורים לעצמנו ברגל ונותנים ללקוחות את האפשרות לראות את ההמלצות האלה. אנחנו מריצים כל מיני אלגוריתמים של machine learning על בסיס משאבים שאתם משתמשים, ואחרי כמה ימים, אחרי כמה שבועות, נותנים לכם המלצות של שינויים שאתם יכולים לעשות. אחד הלקוחות שעבדתי איתם לאחרונה, חסך כמה אלפי דולרים, רק מהכמה דקות האלה שהוא נכנס לדשבורד, וראה את כמות הדיסקים שהם לא היו מחוברים לשום דבר. אז המלצה מאוד, מאוד חשובה להסתכל על הרקומנדיישנס האלה, מי שאצלנו. זה נראה בצורה כזאת. אוקיי, יש פה איזשהו right sizing recommendation לאיזה מכונה, שאומר שה-CPU שלה לא היה בשימוש כל כך, יש פה SQL שהיה במצב איידל, אוקיי, הדברים האלה קורים, זה טבעי שזה קורה, פרויקטים נפתחים, נסגרים, אנשים מעלים מכונות, אנשים מורידים מכונות, יש לנו כמובן גם המלצות כאלה שהם בילדין בתוך ה-GKE שלנו, הקוברנטיס המנואל, אפשר לראות כל מיני המלצות של requested ו-used, בעצם בפועל, מה שבאמת השתמשנו מבחינת הריקווסטים והלימיטים בקוברנטיס, אפשר לראות את זה פר וורקלוד, אפשר לראות את זה פר דיפלוימנט, כאילו יש פה, באמת, יש פה רמת גרנולריות מאוד טובה כשמסתכלים על העלויות האלה, במיוחד בצד של ה-GKE. אז אלה בעצם השיטות לעשות אופטימיזציה. דבר אחרון זה איך אנחנו מודדים את זה, אוקיי? אז אמרנו, אנחנו מתכננים, תכננו, עשינו הכי טוב שאנחנו יכולים, כדי לגרום לדברים להיות כמה שיותר יעילים, עשינו אופטימיזציה, באמת עברנו על הדברים, ראינו שאנחנו רצים הכי אופטימייזד, מה עכשיו? אז עכשיו אנחנו מודדים את זה, ואחד הדברים הראשונים שאנחנו מסתכלים עליהם זה הבילינג ריפורט. בילינג ריפורט, כולם מכירים, כולם נכנסים לפה, אז בבילינג ריפורט יש לנו גם פונקציה של פורקאסט, בעצם אם יש לכם וורקלוד שהוא יחסית קבוע, אז אפשר לראות פורקאסט עד סוף החודש, איך הדבר הזה ייראה, מבחינת כל מיני שינויים שעשיתם בדרך. כן. הוא ליניארי הפורקאסט שלך, הבסיס מה בעצם החישוב מאחורי זה? החישוב בגדול זה לגבי מה שרץ, ואם עשית נגיד סתם עכשיו הוספת עוד איזה סטורג' עוד איזה משהו, הוא לוקח את זה בחשבון, אבל הוא לא, הוא יכול להסתכל גם על אוטוסקיילינג אגב, אם אתה עושה אוטוסקיילינג כל איזה תקופה, הוא יכול לקחת את כל הדברים האלה בחשבון, ואז בסוף החודש אתה תראה את הפרוג'קשן בתוך הפורקאסט. אוקיי? הוא יכול להשתנות כל יום על בסיס השימוש, נכון. אבל בדרך כלל אני ממליץ להסתכל על זה בטווח קצת יותר ארוך, זאת אומרת לא כל יום להיכנס ולהסתכל על הפורקאסט, אלא לקחת לפחות כמה ימים, שבוע, ככה להסתכל ולראות שהפורקאסט באמת מסונכרן עם השינויים. כי הבילינג עצמו, ואני מודה, כמו שהתקילו פה את אז'ור, אני מודה גם אצלנו בדיליי של 24 ל-48 שעות. ודבר נוסף שאפשר לעשות זה budget ו-alerts, בעצם להגדיר alertים כשאני מגיע לאיזשהו threshold של budget מסוים בפרויקט. יש לי חבר שממש לפני איזה שבוע הוא פתח איזה חברה קטנה, עוד לא התחיל, עוד לא גייס, עוד לא כלום, השתמש באחד השירותים שלנו של מפות, והגדיר, המפתח שלו הגדיר budget and alerts על הקריאות API האלה כי הם בתשלום, ובסופו של דבר האלרט נשלח, הם לא היו מחוברים למייל, והם שמו 200 שקל, מה שנקרא threshold של 200 שקל, ככה רק כדי לראות את השימוש הראשוני. אחרי שבוע הם רואים חיוב של 64,500 שקל בפרויקט, קצת כואב, עכשיו אני מנסה לעזור להם עם ריפנד, אבל
budget and alerts לא באמת פותר אתכם מלעקוב אחרי הדברים, מלהסתכל על זה, זה סך הכל כלי ניטור. אחד הדברים שאני ממליץ במקרים כאלה לעשות, למי שבאמת רוצה להיות סופר זהיר, זה להשתמש בקווטאז, אוקיי? זה סלייד שהוספתי ככה השבוע אחרי המקרה הזה. בעצם, לשים לימיטים, זה קצת הפוך מההיגיון של מה שארגונים עושים. ארגונים בדרך כלל מבקשים הרבה קווטה, הרבה קפסיטי, כשהם גדלים. אבל פה ההיגיון קצת הפוך. ההיגיון אומר, להגביל את הקווטה, להוריד אותה לשימוש סביר, ולשים אלרטים על הקווטה, כי הם קצת יותר מהירים מהבילינג, אוקיי? כי קווטה אנחנו יכולים לראות ישר איך אנחנו מנצלים אותה. בבילינג אנחנו רואים את זה בדיליי. דבר אחרון, זה בעצם הבילינג אקספורט. יש לנו אפשרות לקחת את כל העלויות האלה, לעשות לזה אקספורט לתוך כלי שנקרא לוקר סטודיו, זה כלי חינמי לביקוורי בדרך, ואפשר לראות, יש לנו ממש בילבורד כזה, מי שירצה יכול לדבר איתי אחר כך, יש לנו בילבורד כזה שיכול להציג את כל העלויות בצורה קטגוריאלית, מסודרת וטובה. זהו, תודה רבה לכולם על ההקשבה. זה גורף פרויקט. כן. תרם. אם אני רוצה לשים את הגיוס פרפה, או שאתה עושה את זה בעצמך, או כמו שאמרתי, או שאתה יכול לעבוד גם עם הקווטה הזה ולראות אם אתה מגיע לקווטה. כי יש לנו ממש קווטה פר כל סרוויס, פר כל דבר, ואתה יכול לשים את האלרטים על הקווטות. שאלות? כן. הקווטה דוחפת? לא שומע אותך. הקווטה זה אכיפה, היא ממש תחסור את השירות או שהיא תוציאה את ההגדרה של הקווטה. זה אכיפה. זאת אומרת, זה ממש השימוש בפועל. עוד שאלה? מה שהוא שאל זה האם הקווטה גם אוכף, או שהוא רק מייצר גם איזשהו אלרט שאומר, הגעת לסף שרתי מסוים. הקווטה הוא אוכף, זאת אומרת, אנחנו מגדירים שיש לנו עד 30 מכונות מסוג A, ברגע שאני רוצה לצרוך את ה-31, אני חסום, אני צריך לבקש מגוגל שהלכו ויפתחו לי את זה, או מכל ונדור אחר. זאת אומרת, זה עוד כלי שהוא מצד אחד כביכול מגביל, אבל מהצד השני הוא דווקא מאוד מייצר, מאוד מאפשר לייצר איזשהו מוניטורינג על הסביבה, מהבחינה של אני יודע לוודא ששום דבר לא קורה, שום דבר לא צפוי, לא יקרה בסביבה שלי. כן, שאלה. אם אני מבסס את כל התשתית שלי על ספוטים. את כל ה? כל התשתית על ספוטים. כן. ואיזה סכנות בעוד? מה הסיכון שלי? פחות סכנות קוסט, יותר סכנות תפעול של הסביבה. אני אוסיף לזה עוד משהו. הרבה פעמים יכול להיות שאתה תבחר בריג'ן שהוא עמוס, ואז אתה תבקש ספוטים, ויכול להיות שפשוט ייקחו לך את המכונות בתדירות יותר גבוהה. ואז אתה יכול להגיע למצב שאם כל הארכיטקטורה שלך על ספוטים, אתה תתקע בלי מכונות. זה דברים שקורים בדרך כלל. אפשר להגדיר שילוב, לשים חלק ב-on-demand עם fallback ו... אני חושב שלקחת ספוטים, מה שנקרא בשוטף, ובאותה רגע שוקרים לך ספוט, האוטוסקיילינג נכנס לכולה. אפשר להגדיר. אפשר להגדיר, זה מה שלקוחות בדרך כלל עושים, הם תמיד כאילו שמים לעצמם backup את ה-on-demand. תיאורטית אני יכול להגדיר בכמה ריג'נים כמה ספוטים, ואז בסופו של דבר אני מריץ מכונות, ואם אני פיתחתי את זה מבוסס ענת, את המערכת שלי, אז אם אני מגדיר בכמה ריג'נים כמה ספוטים, אז אני מנצל את ה-90% הנחה לרצף. אתה יכול, אבל אז אתה יודע, אם אתה מסתכל על זה מבחינה פינופסית, אז אתה גם, אתה יודע, אתה מעביר מידע בין הרכיבים שלך, אז יש לך איגרס טראפיק שאתה משלם עליו, אתה יודע, תמיד צריך לקחת את הדברים האלה בחשבון. יש אגב על כל הדברים שאתם אומרים, גם על הנושא של איך אני מייצר בדג'טינג לפי טאגים או סרוויסים, גם על הנושא של הספוטים, יש מוצרי צד שלישי שזאת המהות שלהם, זאת אומרת הוונדורים מספקים מענה מאוד מאוד רחב, הרבה יותר טוב ממה שהוא היה לפני כמה שנים, אבל עדיין יש חברות שזו ההתמחות שלהם, זה מה שהם מפתחים, אנחנו כקלאוטים מביאים אותם לשולחן הרבה פעמים, אבל בעצם זה כלים שמייצרים לך הרבה יותר יכולות, לדוגמה לנהל את הספוטים, ולכן גם במקרים כאלה אתה כנראה לא תנהל את כל הסביבה שלך בספוטים, אבל כן אחוז מאוד גדול ממנה, כדי שיהיה לך את האפשרות לחסוך בכסף, ויש אפשרות לנהל את זה בצורה יחסית אוטומטית, זאת אומרת שאתה לא באמת
מסכן את הסביבה. עוד שאלות? דברים? מעולה. אז כמו שאמרתי, נראה שלכולכם היה חם, אז תכף ייצאו גם בירות קרות. כרגע יש פה פיצות, המגשים הלבנים זה ללא גלוטן, אלה עם המדבקה לידם זה טבעוני, כל השאר עם תוספות, בתיאבון.